במעמד מרגש בציונו של התנא הקדוש יונתן בן עוזיאל, נעתיר בתפילה לאבינו שבשמיים על כלל ישראל לישועה קרובה ברחמים, לזיווגים לכל הרווקים, זרע של קיימה, רפואה, פרנסה, שלום בית, במעמד תפילה עם הרב עופר ארז שליטה, שיעתיר בתפילה בעד כל עם ישראל. האזינו לדברי הרב עופר ארז שליטה. בעזרת השם, אנחנו מתכוונים לעשות תפילה מיוחדת בציונו של יונתן בן עוזיאל, התנא הקדוש בעמוקה. כל מי שרוצה ומעוניין שנזכיר את השם שלו, שזה מקום שמסוגל מאוד לקבלת תפילתם של ישראל, מוזמן להתקשר למשרד ולהשאיר את השם, ובעזרת השם נזכיר אותו על הציון של יונתן בן עוזיאל. להעברת שמות למעמד לתפילה, ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929, 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.